שנה טובה ומוצלחת, בריאות ואושר. בריאות לכל הילדים. תהיה להם כוח להתמודד עם כל מה שהם גם כן עוברים. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה לכל עם ישראל. שתהיה שנה טובה לכולם, שנהיה כולנו בריאים. שנה טובה לכל החולים והמחלימים. הרבה הרבה תקווה ואושר. אני רוצה להגיד תודה לכל הרופאים והאחיות והחבר'ה מהסיעוד שעושים פה עבודת קודש. נאחלות לכם שנה טובה, המון בריאות, שמחה, אושר ואהבה ומלא תינוקות חדשים. נאחלת הרבה בריאות לכולן, לתינוקות, לילדות ולצוות הרפואי המקסים. נאחלת לכל עם ישראל שיהיו בריאים ולא יזדקקו, אבל אם כן, תל השומר זה המקום. אז אני בין החולות שיבלו פה כנראה את ראש השנה, ואין לי שום בעיה עם זה, כי אני יודעת שאני משתפרת, ומטפלים בי פה מדהים, ואני מאחלת לעצמי ולכל חבריי למחלקה ולבית חולים, שנה טובה, המון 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 בריאות, כי בסופו של דבר הכל אפשרי רק עם הבריאות לטובתנו. אז חג שמח לכולם. בריאות. זה כל הסיפור. אנחנו כאן בעיר הבריאות של ישראל בשבילכם. שנה טובה.